עד מתי? הבן בשמאל הבת בימין, יש לנו אחת נקודה, אחת נקודה, סיבוב שתיים והופ, אחת, שתיים ומתיחה. עכשיו אנחנו עושים לאחור, הבן בשמאל הבת בימין, להיות לגב לגב ומשקל, ומפה אנחנו פונים בוולס, מהיר כזה אחד על השנייה, הבן ימינה, הבת שמאלה, אחת, שתיים ו. מכאן יש לנו בלנס, הבן לשמאל, הבת לימין, ומכאן יש לנו אחורה שתיים ועצור. עוד פעם אני מראה את זה, ו. אחת, שתיים, טה-טה-טם, אחת, שתיים, שלוש, עצור. מכאן אני משחרר את הבת פנימה והבן פותח, אחת, שתיים ו, והבן נכנס פנימה, הבת עוברת מתחת ליד, והכל מתחיל מההתחלה. אחת נקודה, אחת נקודה, אחת, שתיים והופ. אחת, שתיים, עצירה, אחורה וגב אל גב. ולס אחד על השנייה. ועכשיו יש לנו בלנס, בלנס, אחת, שתיים, שלוש, עצור, והבן בשמאל פותח, הציד והבת בימין. אחת, שתיים, ו, ולכאן. זה החלק הראשון שעזר פעמיים. החלק הבא, הבן פנימה במין נעלה כזה, נעלה, נעלה כזה, שמאלה, והבת ימינה החוצה. אחת, שתיים, ו, אחת, ולאחור. הבן בשמאל הבת בימין, אחת, שתיים, ומתן לבת לפנות, וממשיכים על קו המעגל, אחת, שתיים, ו. מכאן הבן מסובב את הבת החוצה, אחת, שתיים, שלוש, עובר מתחת ליד, אחת, שתיים, ומסובב את הבת. ומכאן ממשיכים, שמים יד אחת, הבן שם את היד שלו על הכתף של הבת, הבת על הכתף של הבן, והולכים ביחד, שתיים, ו. ומכאן יש לנו אחת, שתיים וסגור. ושוב, הכל חוזר, הבן בשמאל והבת בימין. אחת, שתיים ו. אחת, שתיים ו. אחת, שתיים, הופ. ביחד, שתיים ו. פעם השנייה, שימו לב, אחורה ולסגור. עכשיו, במוזיקה פה בעצם הסתיים החלק השני, ואנחנו עוברים שוב להתחלה, אחת נקודה, אחת נקודה. זה השינוי. זאת אומרת, אין את ההמשכיות הזאת של המעברים וכו'. עברו לילות, עברו ימים, עברו כבר כמה שנים, עד שוב לא נרדמת מהמילים והשירים וזיכרונות כואבים. הלכת לאיבוד קצת בדרך, וכל הזמן שנעלם לא יחזור לעולם. כמה את מתרחקת, כבר לא נשאר לך אף אחד שיחזיק את היד, יגיד לך שהכל יהיה בסדר. תזכרי את הדרך שאף אחד לא ייכנס ויפתח את הלב, את כל מה שבנית, את כל מה שהרסת. עברו לילות, עברו ימים, עברו כבר כמה שנים, עד שוב לא נרדמת מהמילים והשירים וזיכרונות כואבים. הלכת לאיבוד קצת בדרך, וכל הזמן שנעלם לא יחזור לעולם. כמה את מתרחקת, כבר לא נשאר לך אף אחד שיחזיק את היד, יגיד לך שהכל יהיה בסדר. תזכרי את הדלת שאף אחד לא יכנס ויפתח את הלב, את כל מה שבנית, את כל מה שהרסת.